שלום, אז אנחנו הגענו פה למחבור הראשי של יחיא סנוואר. פה הוא ומשפחתו והשותפים שלו לקשיים התחוו בתקופה האחרונה. אנחנו בימים האחרונים פשטנו על האיתור הזה. יכולים לראות פה מה נמצא פה בתת קרקע. כאן מימין יש פה אחד מתי השירותים, לפחות, שהם בנו לעצמם פה בתת הקרקע. חלל אחד, פה חלל נוסף. תמשיך אחריי, תמשיך פה, יש פה מטבח עם הצטיידות של תקופה ארוכה. ואפשר לראות גם שקים של אונר"א, שארגון שאמור לסייע פה לאזרחים. נמשיך פה במסדרון הראשי, החדר הבא היה החלל שבו המאבטחים שלו, שלפי סנוואר שמרו עליו, עם נשקים, תחמושת, מטענים, עוד הרבה אמל"ח ששמו בצד. ונתקדם לחדר האחרון, החדר של כמובן הבכיר של סנוואר, יושב לו פה. בחדר המכוער שלו, אנחנו נותר פה עם פרחור, שמעו צה"ל מתקרב אליהם, אותם מתקרבים אליהם, ידעו שאנחנו באים לפרחור. פה כספת שפרצנו ומצאנו פה מיליוני שקלים ודולרים בתוך הכספת ועוד כספים שמוזרים פה בחוץ. הוא חי פה בצורה טובה עם כל המיליונים שלו, בזמן שהאזרחים פה למעלה חיים בעוני וגובים ברעב, ככה הוא חי, אנחנו מבינים שהוא נמלט מפה והשאיר לפחות חלק מהמיליונים שלו מאחוריו.